שלום לכם אנשים. שלום חברים, אנחנו כאן בהיי פיקסל סורווייבל גיימס. זה היה הכלב שלי. אין לך כלב! רק שלי? למי אכפת? אנחנו פה עם גרג 82 נו, רואה אותו, 202 2-0 קאו 02. אני הכי מתלהב מבין לכולם. ואני סקייקראפט. וקוראים לו סקייקראפט. יאללה. רק יש שם שלי. קו תחתון למטה, יש שם קו תחתון, אני מתעקש. כן. אחד. קו תחתון. יש. לא. יש לי בשבילכם שריון קצת. יש. אבל יש לי חרב. גם לי יש לי בשבילי שריון, אבל אין לי חרב. יש לי. ודי מפיצים לי. זה גרב. גרב. זה אתה. גרב. זה אתה. אין לי זה שריון. אתה? מה, אתה עוד פעם מרביץ לחברי קבוצה. אני מבין. אתה באמת חייב להתחיל להפסיק את זה. סליחה באמת. זה די מעט. אני לא שולט בזה. אם יהיה לכם בשבילי חרב, תעשו טובה, תביאו לי אותה. מצאתי פה יש לי גרזן בשבילי. יואו, יש לי חרב. כמובן שעוד פעם החלפתי לשריון גולד. כמובן שעוד פעם פספסתם תיבות סודיות, כי אני מכיר את האי הזה יותר טוב הנה מכם. אתה. אין לו להרוג אותי. איפה אתה? איפה אתה? גם אותי, אני אצלכם באי, גם אותי. 2-0 קאו, איפה אתה? יש לי בשבילך שתי חרבות. באי יש כוון שאנחנו ספסים אליו. יש בשבילך סטונקס. סוף, אבל זה פרט שלי. סטונקס. יש לי בשבילך שתי יש. חרבות. אני צריך ארמור. גם יש לי ארמור, בשביל יש לי צ'סט פלייט וקסדה. יש לי ארמור בשביל מישהו. צריכים? כן, יש לי צריך הרבה איפה אתה? ארמור בשביל מישהו. אני רק צריך לגינס. היי, אני רק צריך צ'סטפלייט ויש לי ארמור מלא. או סטונסון, מעולה. רק צריך צ'סט פלייט? יש לך מכנסיים בשבילי? יש לי צ'סט פלייט. לא, אין לי מכנסיים בשבילך. אבל יש לי צ'סט פלייט. אז 2-0 משנה. קאו. אני יודעת, יש לי צ'סט פלייט. 2-0 קאו, יש לך לי גם משהו? בשביל- יש לך איזה... דרך אגב, סקייקראפט, קח גרסה יותר טובה. זה בחצי יותר טוב. בן אדם! נכון, כולנו בני אדם. מה חדש? אותי. הבנתי אותך. הרגו אותך? כן, הוא ירה בכלל. לא, בכלל לא הרגו אותו, אז הצ'אט משקר. כן, תבואו לאי של הוולקן הזה. חשבתי שזה אחד מכם, אז לא תקפתי אותו. לול. אם הייתי יודע שזה לא אחד מכם, הייתי כבר רוצח אותו. גזר. יש פה תיבות? אני קופץ לו לגידולים. אני רוצה את הגזרים! היי, גזר. Where are you? Somewhere. I don't know where. מה? אין? אני תשתגר אליכם. אוקיי, שיהיה. אני מכין קצת לחם. היי, הלו. I made for you some bread. יש פה תיבה. קיל וואו. קיל אני שם לך קצת דברים פה. גרב, סקייקראפט, תרצחו את ארל 1091. יש לו את כל הדברים השווים שלי. ותאמינו לי, היו לי דברים שווים. יש לו סטונסורד בשבילך, גרב. 2. סטונספורד? 2? כן. בטוח לא ייגמר לי הדיורביליטי. היי, מצאתי לגינס! יש! סוף סוף שריון מלא! ואפילו רובו מגולד. היי! אף אחד לא מעז להתקרב אליכם. יש לי אוכל. גם לי יש. אתם יש לי יודעים טוב, שאתם אני יכול יכולים- להביא לך לחם. אתם יודעים שאפשר לחצוב פה חיטה? כן. אפשר לקפוץ עליה, אי אפשר לחצוב אותה, אבל אפשר לקפוץ עליה, אני עשיתי את זה לקרות. יש לי קצת. יאללה, בוא למטה. יש שתי אנשים במידל והם טובים מכדי שתרצחו אותם. אחד עם דיימונד סורד עם 5 דירוביליטי. אבל רק עם 5 דירוביליטי? Let me kill him. הם הלכו. יופי, הם הלכו. I wanted to kill him. I so wanted. אם לא, זה- תתקפו אותם מאחור ותעיפו אחד מהם מהעולם, אז תצליחו לנצח. רגע, טים? הם כן, טים. כן, טים. הם טים והם טובים מאוד. הם טים, ואחד מהם הוא במקרה VIP. מצאתי אותם. אתם שתי הטימרים האחרונים מול שתי הטימרים האלה. אני מצאתי אותם. מצאתי אחד מהם. נראה לי אני כן, רואה גם אותך. אני. follow me. גם אני, אבל צריך שהם לא יעלו עליי. אל תתקרבו אליהם, הם ביחד. אל תתקרב. כן, הבנתי. טימרים שיפט, זה ביחד. שיפט. יש פה ציוד. תנו לו ציוד. איפה? שיפט. השגתי תנו לו ציוד. בוא. שרס. איפה הם אתה? רודפים אחריכם. הם רודפים אחרינו! רוץ! לא, בוא נהרוג אותם. בוא ננסה להפיל אותם. אין לכם יש לי סיכוי. נעליים. יש לי אין לכם סיכוי. נעליים אין לכם גולד כמו שאני אוהב.
גר, בוא רוץ. ננסה להפיל אותם. רוץ. תנסו לרצוח אחד מהם. שיט, השני הגיע. גר, שיט. רצחו אותך גם את סקייקראפט. מה? לא רצחתם אחד מהם. גר, בין לך סיכוי. הם לא ביחד. אתה גר רואה? ניצח אותו. גר ניצח אותו. גר? לול. הוא ניצח? יואו. כן, גר נשאר הבן אדם האחרון. אני גר, הרגתי ווין. אחד. יש לך פה דברים משודרגים, קח. יאללה.